שלום חברים, היום אני רוצה להראות לכם איך אני מכין עוגיות שבולת שועל. אז ככה, יש לי פה 3 כוסות של שבולת שועל דקה, כוס של אגוזי קשיו, טחנתי אותם קצת, וביצים, 2 ביצים שלמות, 2 ביצים נפרדות, רק חלבון, תמצית וניל, שזיף מיובש, 2 שקיות סוכרזית סטיביה, ומי שרוצה לפי טעם שלו, קינמון. אני שם בערך חצי כפית. אז ככה, אני שופך ביצים, גם את החלבון, מוסיף לפה סוכרזית ומתחיל לערבב. ככה חברים, זה מה שיצא לאחרי שערבבתי ביצים עם סוכרזית. שופך לפה 3 כוסות של שבולת שועל דקה. ושופך לפה אגוזי קשיו. ומתחיל לערבב. הנה חברים, זה מה שיצא לי, אני מוסיף עכשיו קינמון טחון, תמצית וניל, כמה טיפות, ומוסיף לפה שזיף מיובש. חברים, וכל זה מערבבים טוב, ממש טוב. זהו חברים, התערובת מוכנה, עכשיו פשוט צריך להוציא את זה, כל זה לתבנית, וזהו, ואפשר להכניס לתנור. הנה חברים, אחרי שהוצאתי עוגיות על התבנית, ככה זה נראה. הכל מסודר, פלוס מינוס אותו המצורות, ומכניסים עכשיו לתנור. חברים, אז הנה עוגיות מוכנות, ככה זה נראה. אז יצא לי ההכנה של עוגיות 20 דקות ו-180 מעלות בתנור. חברים, איך שראיתם, ההכנה של עוגיות מאוד פשוטה. אני גם בכוונה חילקתי לכם הכל בכוסות סטנדרטיות חד פעמיות, שיהיה לכם נוח וקל להכין. חברים, אם תרצו משהו מתוק, אז הנה המתכון הזה בדיוק בשבילכם. אתם יכולים להכין אותו תמיד, הוא ממש קל להכנה, איך שאמרתי. תכינו ובתאבון.